חג שמח, שנה טובה. איזה כיף שמתחילה שנה חדשה. אתם יודעים למה אני אוהבת שנה חדשה? הכל מתחיל מההתחלה. זאת הזדמנות כל פעם מחדש לעשות מה שנקרא ריסטארט. להחליט, רגע, מה בא לי בעצם להשיג השנה? מה אני רוצה לעשות השנה? מה הכי חשוב לי שיקרה השנה? אני ממליצה לכם לשבת עם ילדים ולשאול אותם מה הם היו רוצים להשיג השנה? דבר אחד, אבל משהו אחד שאתם יודעים שהם גם מסוגלים להשיג אותו. כי המטרה היא שהם ייהנו מהדרך, שהם יצליחו להשיג, שהם יראו תוצאות, ולא שיהיו באיזה חלום של אני רוצה לטוס השנה לירח. אמנם זה מזכיר את בזוקה, אבל אתם יודעים, אנחנו כבר לא חיים בעידן בזוקה. בכל מקרה, אני מאחלת לכולכם שתהיה שנה נהדרת. שנה נפלאה, שנה של שפע, שנה של שמחה, שנה של בריאות, שנה של הגשמה. ובשבילכם הורים יקרים, שנה של קשר נהדר עם הילדים שלכם, ושתמיד תהיו שמחים, מאושרים, ושתחיו בהרמוניה בבית. כאן הייתי נועה גולדברג, מאמנת אישית לילדים ובני נוער, מחכה לשמוע ממכם. חג שמח!